נחלק את השאלות לשניים. שאלות כלליות על גט כפתיחה למסכת, ולאחר מכן שאלה ספציפית על הסוגיה שלנו. שאלה ראשונה, אני לא מבין. דיברתי עם כמה בחורים בחוץ ולא השיבו את דעתי. אני לא מבין למה לא מברכים כאשר גט מקיים מצווה. בוני המצוות מביאים את זה כאחד מהמצוות של תרי"ג. ואם כן, אדם שנותן גט, צריך לברך. ענו לי כמה חבר'ה, זה מצווה בין אדם לחברו. מצוות בין אדם לחברו, לא מברכים. אבל זה לא כל כך פשוט. כי מצוות בין אדם לחברו לא מברכים, בגלל שזה תלוי בשני, אומר הרשב"א. ויכול שזה יהיה ברכה לבטלה. אתה תרצה לתת צדקה, אני לא ארצה לקבל. אבל פה אפשר לגרש בעל כוחה. אז זה לא תלוי בשני. אני מדבר עכשיו לפני כן, אני מדבר בגלל שלום, ניכר הדין. אז אם אפשר לגרש בעל כוחה, זה לא תלוי בשני. אז זה לא דומה לכל בן אדם לחברו. השאלה הראשונה, אני מבקש לברר, מדוע לא מברכים על נתינת הגט? שאלה שנייה, חשובה מאוד, בעיקר לדורנו, מתי אפשר לגרש ומתי לא? האם בכל מקרה מקיים מצווה? האם בכל מקרה מותר? או יש מקרים שאסור לגרש? זו השאלה השנייה שאני מבקש לדון. שאלה שלישית, נשאל הריב"ש. אבא בא למישהו ואמר לו, בני היקר, האישה הזו לא בשבילך. במצוות הורים, כיבוד הורים, אתה חייב לגרש אותה. האם הוא צריך לשמוע לאבא שלו או לא? אז אלו שלושת השאלות הכלליות שאני מבקש לדון. מדוע לא מברכים? מתי מותר לגרש ומתי לא? ואבא שאומר לבן גרש את האישה, האם צריך לשמוע לאבא או לא צריך לשמוע לאבא? עכשיו נגיע לסוגיה שלה. א', אני לא מבין את סדר הגמרא. אני חושב שסדר הגמרא היה צריך להיות לגמרי אחר. אני חושב שסדר הגמרא היה צריך להיות, קודם כל להתחיל בגמרא בדף צדיק. מתי אפשר לגרש, מתי אי אפשר לגרש, וכו' וכו'. ולדון על המקרים הכלליים ועל השאלות הכלליות של גט, כמו הרבה שיעורים שנתנו פה, שנתנו שיעורי הקדמה, ואחר כך להביא את הסוגיה של המביא גט במדינת הים. למה מתחילים עם הגמרא בדף ב' ולא עם הגמרא בדף צדיק, שדנה בשאלה מתי מגרשים ומתי לא? הרב עמיטל זכר צדיק לברכה, ראש ישיבת הר עציון, אמר שעשו את זה בכוונה כדי שיצטרכו רב. והרב יביא לך בהתחלה את דף צדיק ואחר כך אתה תלמד את דף ב'. אז זה תירוץ אחד. אני מבקש לחשוב על תירוצים נוספים. אז, אבל הרב עמיטל אומר, עשו את זה כדי בכוונה, כדי שתצטרך רב, עשה לך רב. והוא יביא לך קודם דף צדיק, אחר כך תגיע לדף ב'. אז זו שאלה רביעית שאני מבקש לשאול. מדוע לא מברכים? מתי מותר לגרש ומתי אסור? אב שאומר לא לגרש? מיקום הסוגיה שלנו, לכאורה היה צריך להיות דף צדיק ודף ב' אחר כך. ועכשיו אני מגיע לשאלה נוספת ואחרונה בסוגיה שלנו, חשובה מאוד. אדם מביא גט ממדינת הים, אומר בפניי נכתב, בפניי נכתב, מתירים לאישה הזו להינשא. למרות שזה קיום רק בעד אחד, משום הגיעו נעקלו בי רבנן, מתירים לאישה הזאת, ולא רק שמתירים, אם אחר כך הבעל יבוא ויערער, לא נשמע לה. מה לגבי הכתובה? מקבלת כתובה או לא מקבלת כתובה? אומר רבי שמואל, בקוף מבית בית, מחייבה שכתובה לא, אין לה גדרי ממון, אלא יש לה גדרים, כשתנשאי לאחר תקבלי כתובתך, אבל מכיוון שמותר לה להינשא, היא מקבלת כתובה. שימו לב, כתובה היא מקבלת, תוספת כתובה היא לא מקבלת. תוספת כתובה זה מעבר למינימום שצריך לתת לפי התורה, 100-200, נותנים תוספת, שהתוספת הזו היא בעצם מתנה. והמתנה הזו היא בגדרי ממון,
ומכיוון שהיא בגדרי ממון צריך שני עדים לקיים, ואין פה שני עדים לקיים, לכן אומר רבי שמואל, כתובה היא מקבלת, תוספת כתובה היא לא מקבלת. אני שואל, אבל יש משנה בכתובות, שיש הרבה מקרים, יש מקרים מסוימים, לא הרבה מקרים, אבל יש מקרים מסוימים, שנשים לא מקבלים כתובות. עוברת על דת יהודית, תורעת את ראשה קולנית, אז לכאורה למה לא יהיה פה ספק? ולכאורה נגיד, בממונות יש דין שאין הולכים בממון אחרי הרוב. אז אפילו שזה מקרים מועטים, אבל אין הולכים בממונות אחרי הרוב. אז יש ספק אם מגיע לה כתובה או לא, אז שהיא לא תקבל כתובה. אז למה בית שמואל אומר שהיא מקבלת כתובה? אני מסכם את השאלות, חמש שאלות. ברכה בגט למה לא עושים? מתי מותר לגרש ומתי אסור? אב שאומר לא לגרש, מיקום הסוגיה שלנו, ושאלה מספר 5, הרי יש פה ספק כי אולי מאותן נשים שיוצאות בלא כתובה, מי שעוברת על דת יהודית, וממילא יש פה ספק, ואין הולכים בממון אחרי הרוב, אם אין הולכים בממון אחרי הרוב, היא לא צריכה לקבל. הרב נועם. השאלה האחרונה, גם על ארץ ישראל, סליחה? המביא גט בארץ ישראל לא צריך להגיד כלום. המביא גט בארץ ישראל זה יותר גרוע. בגלל שהבית שמואל אומר שאם הוא מביא מחוץ לארץ, אז היא גובה גם מלקוחות. בגלל שזה כבר קויה. כי האיעור שלו לא יהיה. אבל אם הוא יביא מארץ ישראל, אם הוא יביא מארץ ישראל, אז אומר הבית שמואל שמלקוחות היא לא גובה. כי אם הוא יבוא ויערער, אז האיעור שלו יתקבל. אז מי לא מגיע לה? מה? מי לא מגיע לה? אז אני שואל, כל מקרה שהבעל לא פה, כל מקרה שהבעל לא פה, למה לא נגיד שנוצר ספק? ואם נוצר ספק, אז ממני לא תקבל את הכתובה. אבל אני אומר שארץ ישראל היא יותר גרועה מחוץ לארץ. בגלל שהבית שמואל אומר שאם הוא מביא מחוץ לארץ, גובים מלקוחות. ובארץ ישראל לא גובים מלקוחות. אז קל וחומר שהשאלה תהיה גם, אם הבעל לא פה. שאלה אחרונה, מה יקרה אם הבעל יבוא? כן, ארץ ישראל. הבעל פה לפנינו, והוא יגיד, היא עוברת על דת יהודית. היא הולכת בראשה פרוע, היא קולנית. יהיה לה כתובה או לא יהיה לה כתובה? מי יצטרך להוכיח? היא תצטרך להוכיח שהיא לא עוברת על דת, או הוא יצטרך להוכיח שהיא עוברת על דת. אז אני לא שואל רק במקרה שהבעל לא פה, הרב נועם, אני שואל אפילו במקרה שהוא בא ואמנה, היא עוברת על דת יהודית. על מי חובת ההוכחה בכתובה, על הבעל או על האישה. עד כאן. השאלות הכלליות, כי יש קשר בין השאלות הכלליות לבין השאלה בסוף לגבי כתובה. נראה לפי הזמן, אני מקווה שנגיע גם לשאלה לגבי כתובה, אם לא, נדון עליה בשבוע הבא. גיטין צדיק עמוד א' מופיע משנה. בית שמאי אומרים לא יגרש אדם את אשתו אלא אם כן מצא בדבר ערווה. שנאמר כי מצא בערוות דבר. אז לפי בית שמאי מותר לגרש רק במקרה שהיא זינתה ומצא בערוות דבר. בית הלל אומרים אפילו הקדיחה תבשילו. שנאמר בערווה, זאת אומרת דבר או ערווה. מצא בדבר. אז אם היא עשתה משהו שלא בסדר אליו, הקדיחה תבשילו, גם כן מותר לה לגרש אותו. רבי עקיבא אומר, אפילו מצא אחרת נאה ממנה, שנאמר אם לא תמצא חן בעיניו. אז יש לנו שלוש שיטות, אני מדבר עכשיו בזמן שזה בעל כוחה, ועושים רע לאישה, האישה לא מסכימה. יש לנו שלוש שיטות מתי מותר לגרש. בית שמאי, בית הלל ורבי עקיבא. בית שמאי רק בדבר ערווה, בית הלל הקדיחה תבשילו, רבי עקיבא, כל מקרה. אפילו מצא נאה ממנה. פוסקים כמו בית הלל. אם הקדיחה תבשילו אפשר, נאה ממנה לא. מדבר על מקרה שבעל כוחה. בא הטור, ואומר הטור חידוש גדול מאוד. אומר הטור, כל המחלוקת הזו בין בית שמאי, בית הלל ורבי עקיבא, במה דברים אמורים בזיווג שני?
זיווג שני, הכוונה שהוא נשא פעולה. הוא לא הפך אותה לקיר. אבל בזיווג ראשון, אין למהר לגרשה. דן הרב לזר, כל המגרש אשתו ראשונה, מזבח מוריד עליו דמעות. לפיכך אין לו לגרשה בשביל שפשעה כנגדו. אז אומר אתום, כל המחלוקת של בית הלל, בית שמאי ורבי עקיבא, זה רק אם הוא נשא בעולה. אבל אם הוא נשא בתולה בזיווג ראשון, הוא שינה את הסטטוס שלה, הוא שינה את החפצה שלה, לכן במקרה הזה ודאי שאסור לו לגרש, אלא אם כן ערבה דבר, אלא אם כן הזינתה. אומר ארוך השולחן, אני מביא אותו, יכולתי להביא ראשונים אחרים, אבל פה יש ליקוד של ראשונים שיש בו חשיבות גדולה. אומר ארוך השולחן, כמה גדולי ראשונים נראה די איסור גמור. כאשר לא, כן, מה שהטור אמר, לא ימהר לגרשה, זה לא סתם המלצה, אלא זה איסור. ובזיווג ראשון, במקרה שלא מצא בערבה דבר, יש איסור לגרשה. והרשב"א כתב בתשובה, ולכן לא תקנו ברכה בגירושין. מפני שיש גירושין שאין בעבירה, כגון שלא מצא בערבה דבר, שיכול, ולכן במקרה הזה אסור לגרש אותה. ממילא זה מצווה הבא בעבירה, לכן לא תקנו ברכה. כגון שלא מצא בדבר שיכול לגרשה על פי הדין, ולכן גם במקום שמצווה לגרש, לא תקנו ברכה דלא פלוג רבנן. אז גם במקום שמותר לו, מכיוון שלא פלוג רבנן, לא תקנו ברכה. הרי די סביר עלי די איסור גמור. וגם הריב"ש בתשובה כתב, אם אמר לאביו שיגרש אשתו, אין צריך לשמוע לו. שהרי אם אמר לו עבור על דברי תורה, אין צריך לשמוע לדבריו. אז הריב"ש עונה על השאלה השנייה שלנו לגבי האבא, ואומר, כתוב איש אבי ואמו תיראו ואת שבתותיי תשמורו. ומכיוון שכתוב איש אבי ואמו ואת שבתותיי תשמורו, הפשט הוא שאם הוא אומר לך לחלל שבת, אתה לא צריך לשמוע לו. ומכיוון שיש איסור לגרש, לכן אתה לא צריך לשמוע לו. והריב"ש משווה את זה, אני שוב מדבר בזמן הגמרא שהכל היה בעל כוחה. ואם זה אישה שנייה? מה? אם זה אישה שנייה ש... אז אם אין לי לא יהיה איסור, אז זה נכנס עכשיו למחלוקת, שכמו היום, היום שזה ברשותה, היא מסכימה לגט, ממילא ודאי שאין איסור היום, היום זה ייכנס למחלוקת שדיברנו עליה שנה שעברה, אם אבא אומר לך לא ללכת לקורס קצינים, האם אתה חייב ללכת לקורס קצינים או לא. זה ייכנס למחלוקת, האם בדבר שהוא לא קשור אליו, אלא קשור אליך, האם יש דין של מורה או לא. הריב"ש מבין שכן. ולכן הריב"ש מבין שאם זה לא היה נגד תורה, היית צריך לשמוע. אבל מכיוון שיש איסור לגרש וזה נגד תורה, לכן הוא אומר שלא. אבל אם זה לא יהיה במקרה של איסור, למשל בדור שלנו, אחרי חרם דרבנו גרשון, שאפשר לגרש בעל כוחה, סליחה, אי אפשר לגרש בעל כוחה, ממילא ודאי שמגרשים ברצון. אם מגרשים ברצון, אז ממילא בוודאי שאין פה איסור, כי זה לא עושים נגד רצונה. לכן, להיכנס עכשיו לדיון, מה קורה כשאבא אומר, זה, האם יש דין שצריך, האם זה נחשב סותר את דבריו, אם הוא אומר לך תעשה א' ואתה עושה ב', האם זה מוגדר כסותר את דבריו או לא? מחלוקת רש"י ותוספות בסוגיה בקידושין. כן. אם מדאורייתא, זה לא משנה אם זה בא, כאילו, דעת הישיבה, לא משנה מדאורייתא, נכון? רק הבעל רוצה לגרש, יכול בעל כוחה. זאת אומרת, והתורה אמרה גם רק ממצא בערבת דבר, המקום שבית הלל בית שמאי ורבי עקיבא. זאת אומרת, גם אם היא רוצה ולא מצא בערבת דבר, אם היא רוצה והוא לא מצא בערבת דבר, זאת אומרת שזה איסור שהוא לא מוצא בערבת דבר. לא, האגודה אומר שברגע שרבינו חרם דרבינו גרשון, ורבינו גרשון תיקן שצריך את רצונה, אבל בתוספות כבר מביא אותו, אומר האגודה, היום כבר אין ודאי איסור. כי כל האיסור נבע בגלל בן אדם לחבר. כל האיסור נבע בגלל שאתה עושה נגד רצונה. מפה נבע האיסור.
לכן אומר האגודה, מה שהטור כתב שזה רק בזיווג ראשון וכולי, ושאסור לגרש, ויש איסור לגרש, זה רק שזה נגד רצונה. זה איסור מדאורייתא? מה? לפי מה שהוא כותב פה, כן, כי הוא משווה את זה לחילול שבת וכולי, והוא אומר שזה אחרי, אז זה איסור דאורייתא. מצא בערבת דבר רק במקרה הזה. אבל אם הוא גירש אותה נגד רצונה, אז זה ודאי חל. מדאורייתא לא במקרים שהתורה אמרה, הוא לא מצא בערבת דבר. אז הגט בדיעבד ודאי חל, אבל לכתחילה הוא עבר איסור שאסור לו לגרש. אז לכאורה, זאת אומרת שזה איסור, זה הגדרים שהתורה שבזמנים האלה אתה יכול לגרש. אז רק במצבים כאלה, אז אם זה לא המצב שעליו דיברה התורה... אבל ודאי שהגט יחול בדיעבד, רק לכתחילה אתה לא יכול לצאת. וכל הסיבה של האיסור נובע כי אתה עושה את זה נגד רצונה. אבל ברגע שהיום זה עם רצונה, אז ממילא כבר היום אין איסור. עדיין מזבח מוריד עליו דמעות לפי רוב הראשונים. ומכיוון שמזבח עדיין מוריד עליו דמעות, צריך טוב טוב לחשוב, לא ניכנס לזה כעת, אבל טוב טוב לחשוב מתי באמת לגרש ומתי לא לגרש גם היום. ויש הרבה מקרים שאנשים מגרשים בגלל שהם חושבים שהדשא של השני ירוק יותר, ואחר כך מתברר להם שזה לא כך. אבל בצד של האיסור זה לא קיים. עכשיו שימו לב שהדברים גם לא פשוטים בשולחן ערוך. השולחן ערוך, לא רק כתוב, השולחן ערוך כותב, לא יגרש אדם אשתו ראשונה, אלא אם כן מצא בערבה דבר. ועכשיו יש דיון בנושאי כלים, האם הכוונה היא כמו בית הלל או ערבה או דבר, או האם הכוונה היא כמו הטור, שבאשתו הראשונה מן החינם יעשו. אבל בכל אופן מהתורה, כשזה נגד רצונה, יש מקרים שזה אסור, ולכן לא מברכים כי זה מצווה הבאה בעבירה, אז אפילו כשמצא בערבת דבר, מדין בפנוק לא מברכים. נקודה מספר אחת. אבל יש פה עוד תשובות של תלמידים, כן. תשובות נוספות, למה לא מברכים על המצווה הזאת, עמית? כן, אני אשמח מאוד לשמוע. בעצם, כל שאר אותו שכן פרחים על ארץ, למשל, מחמתו כל הדברים האלה, גם, אני חושב שיכול בעצם, משהו מתחייב גם במהלך השנה, במהלך הנה, וגם זה בעצם יש לכל מתכונן אליה, אפילו לסלוח. אבל הגן כבר שמותה שמהלך הנה חייב להתגרש. אם בגלל כאן שלא נגע שיכול להגיע, אז אם מישהו מגיע, אז אני רוצה להגיע, שזה לא שום חייב, או מתי שהוא מגיע, אז אם הוא שונא אותה, גם אין לו חיוב? אם מצא בערבת דבר, יש לו חיוב לגרש אותה או לא? כן, זה לא חיוב, זה לא שכאילו... אתה אומר, ברכה זה רק במקרה שלכתחילה צריך להגיע לכך. אבל במקרים שלכתחילה לא צריך להגיע לכך, מקרים של דיאבד, לא יהיה. מה? לא שומע. לא, עקבת ציצית זה מצווה קיומית. זה מצווה קיומית, זה לא אותו דבר. אבל זה לא מצווה של דיאבד. לא מצווה של דיאבד. השאלה אם גט מוגדר כמצווה קיומית, או הוא רוצה לטעון שזה לא מצווה קיומית. ציצית הפוך, ציצית יש עניין לחייב את עצמך בזה. אתה לא חייב אם אין לך ארבע כנפות, אבל יש עניין שתחייב את עצמך. פה אין לך עניין לחייב את עצמך, הפוך, יש לך עניין שלא לעשות את זה. אז לכן חז"ל לא תקנו ברכה כדי להגיד שזה מצב של דיאבד ולא מצב של לכתחילה. צריך לבדוק האם אין מצווה דומה שהיא לא, צריך, לא, לא בכל מקרה קיימת, ועדיין שהיא קיימת אנחנו נגיד את הדבר הזה. קורבנות, הרב. מה? קורבנות. קורבנות על חטא. צריך לבדוק. שחיינו על ירושה. אתה מאוד היית רוצה לא להגיע למצב הזה, היית רוצה שאבא יחיה. זה ברכות שבח, זה לא ברכות. מה? זה ברכות שבח, ברכות שבח גם הדברים רעים מברכים, אבל הוא מדבר על ברכות מצוות, השאלה על מה תקנו ברכות מצוות. השיק זה לעתור, לא מברכים. שאלה מאוד מעניינת, האם באמת בברכת המצוות זה יהיה שונה מברכות השבח, ונגיד שרק על דברים טובים מברכים ולא על הדבר הזה. הרב משפוט משה. כן. אם אני אומר שאנחנו לא מברכים מדין לא פלוג, כי הוא יכול לעשות איסור וזה מצב באווירה, אז אחרי חרם דרבי מגרשום הוא לא יכול להגיע לאיסור הזה. אז מה? אחרי חרם דרבי מגרשום אין מצב שהוא מגרש את הבעל כוחה. אז כל פעם שהוא מגרש זה מותר. אז בוא אני אגיד, תפלוג. במקרה שזה לא אפשרי לא לברך. אני חושב ככה, אני חושב ככה. מכיוון שלפני חרם דרבי מגרשום לא בירכו, בגלל שהרבה הרבה מקרים שהיו איסור, אז אפילו אחרי חרם דרבנו גירשו, הוא לא רצה לתקן את הברכה. הוא תיקן שאסור, אבל הוא לא רצה לחדש ברכה. ואת הברכה הזאת, זה קשור למה שהיה לפני כן.
ואולי הוא לא רוצה בדיוק כמו שנאמר פה. זאת אומרת, מכיוון שקודם היה איסור, אז הוא אומר, נכון, אין עכשיו איסור. אבל עדיין מזבח מוריד עליו דמעות, אז אני לא אלך לתקן את הברכה שלפני כן לא היה. אז הכל מתחיל מזה שלפני כן לא היה, כמו שאומר הרשב"א, בגלל שזה היה איסור. עכשיו, אפילו שזה לא איסור אחרי חרם דרבנו גרשום, אבל עדיין הדבר הזה קיים. כן. אפשר להגיד, גם אחרי חרם דרבנו גרשום, מה, בעל כוחה? לא, אבל השאלה היא למה ברצון? אבל זה מקרים מיעוטים. להגיד שהלא כלום הוא עכשיו מרוב למיעוט. עכשיו כבר יהיה מקרה מועט מאוד. רק אם הוא הלך ועשה נגד חרם דרבנו גרשום, ובגלל זה לא תקנו את כל המקרים האחרים ברכה. לא יודע, תלוי. בסיבוב ראשון לא. בסיבוב ראשון הפוך. אתה אומר שרק מותר לו בדבר... הרי זה מה שהאורך השולחן רוצה להגיד, שמפה רואים שרק מותר בדבר ערבה, וכל המקרים האחרים לא, ולכן לא ברכו, כי זה היה הרוב של המקרים שלא ברכו. מה? אז להגיד שזה רק בגלל המיעוט הזה, אולי, אבל זה חידוש. מה? עכשיו, זה מה שאני אומר, מכיוון שכבר לא היה קודם, אז לכן, למרות שהוא עשה את החרם, הוא לא תיקן. אז בזה ענינו על השאלה, מתי אפשר לגרש? אני מסכם קודם כל את שלושת השאלות הראשונות, אחר כך נתחיל את הסוגיה שלנו, לפחות בנקודה אחת. בשלושת השאלות המרכזיות, א', מתי אפשר לגרש? ראינו מחלוקת בין בית שמאי, בית הלל ורבי עקיבא, ואני בא ואומר שהלכה כבית הלל, עכשיו יש מחלוקת, זה כשזה בעל כוחה, עכשיו יש מחלוקת האם בית שמאי, בית הלל ורבי עקיבא דיברו בכל המקרים, או שהם דיברו רק בזיווג שני, אבל בזיווג ראשון ודאי הסוף. זה נקודה מספר אחד. נקודה מספר 2, לאור זה מחלוקת ראשונים, האם יש איסור במקרים מסוימים לגרש, או זה רק המלצה טובה? האם מזבח מוריד עליו דמעות, הפשט הוא שיש איסור, או זה רק המלצה? וראינו מהרשב"א, מהריב"ש ומראשונים אחרים, שיש איסור בדבר. ומכיוון שיש איסור בדבר, לכן לא מברכים. ממילא לפי זה, יהיה גם דיון לנושא שאבא, שאומר לא, אבא שאומר תגרש, אם אני אומר שיש איסור, אז ממילא זה דומה לאבא שבא ואומר תחלל שבת, ולכן אין דין של כיבוד הורים. אם אין איסור, היום שאחרי חרם דרבנו גרשום, ניכנס למחלוקת מאוד חשובה, נפקמינה לנו מאוד מאוד גדולה, האם אבא שאומר על הבן אל תלך לקרוץ קצינים, הוא אומר לו כל מיני דברים כאלו, האם יש דין של כיבוד, דין של מורה שלא יסתור את דבריו, נראה שרואים שכן, או שאין דין שלא יסתור את דבריו בגלל שזה לא קשור לאבא עצמו, ולא יסתור את דבריו זה רק מדין החוצפה שהוא מתווכח עם האבא. אבל כשהוא לא מתווכח עם האבא, רק בסוף הוא עושה אחרת, זה לא נקרא לא סותר את דבריו, זה בעצם המחלוקת, מדין מה סותר את דבריו קיים. האם מדין הכבוד שהוא אמר ואתה צריך לשמוע למה שהוא אמר, או מדין החוצפה של הוויכוח. ובמילא זה יהיה הנפקמינה פה. הריב"ש מבין שיש דין שסותר את דבריו, אבל מכיוון שיש איסור, אז ממילא זה דומה למחללת שבת, ולכן אנחנו לא נגיד את זה. אז כן. אפשר להגיד שכל השאלה למה לא מברכים על הגירושים, שמה? הכל. אפשר להגיד שכל הסיבה שפעם שלא מברכים היום גם על הגירושים, כן, מכיוון שהאישה גם בעל כורחה מתגרשת. שמה? שהאישה גם בעל כורחה, שהיא בעל כורחה היא מתגרשת. כן. אבל היום יש תקנה ש... זה מה שאמר, זה מה שהאגודה אומר. לא, אבל אני רוצה להגיד שזה כמו צדקה ברשב"א שאומר שלא מברכים על הצדקה. אז עכשיו זה כבר יהיה מדין זה שזה תלוי בשני, כמו שצדקה וכיבוד הורים, ומכיוון שזה תלוי בשני, מצוין. אז זה לא רק מדין זה שהייתה תקנה קודם, אלא היום לא מברכים, כי היום זה כבר תלוי באישה, ואולי האישה לא תקבל וממילא זה יהיה ברכה לבטלה, ולכן לא נגיד את זה יישר כוח. אז ממילא לפני כן זה היה מדין זה שזה איסור,
ואחרי זה, זה מדין שזה תלוי בה, וממילא זה חוזר לכל בן אדם לחברו שזה תלוי בה, ומכיוון שזה תלוי בה, לכן לא מבוכר. ויש לזה גם כאלה שאולי הוא יחזור, אז זה יוכל מדע. מה? יכול להיות אולי יש לזה גם בדין שחזור. אז ככה תגיד, כל בוכר. נטילת ידיים, אולי אני אחזור. אם זה תלוי במישהו אחר, אז אני אומר את זה, שהשני לא רוצה. אבל להגיד שאולי אני אחזור, אז שום ברכה לא הייתי יכול לברך. כי כל ברכה יש חשש שאולי אני אחזור. מה? לא משנה, אבל אנחנו לא חוששים לדבר הזה שאדם יחזור בו תוך כדי דיבור, הוא עושה מייסל, הוא יחזור. לא מצאנו דבר כזה שאנחנו חוששים לדבר כזה. אבל להגיד שאין ברכה בגלל הנקודה הזאת לא מצאנו. אני רואה כבר שנושא של כתובה לא מגיע היום, אנחנו נטפל בשבוע הבא. השאלה שאני מבקש לשאול, וגם המיקום של המסכת נטפל בשבוע הבא, השאלה שאני רוצה לשאול, האם הדין הזה של המשנה? שאלה למחשבה, נטפל בשבוע הבא. האם הדין הזה של המשנה, המביא גט במדינת הים, מדבר בגט, זה כמובן היה לפני חרם דבן בגרשון, כן, המשנה, האם זה מדבר בגט בעל כוחה, או האם זה מדבר בגט ברצונה? אנא תגידו לי על איזה גט מדובר פה. מה נפקמיר? גט בעל כוחה או גט ברצונה? מה נפקמיר? אנא תחשבו על זה, שבוע הבא נטפל בשאלה הזאת, בשאלה של כתובה, ועוד שאלות, פסק דין מאוד מעניין שאני רוצה להביא לפניכם, וכו'. עד כאן.